שלום, שמי אלון בר, פסיכולוג ומומחה בטיפול בטראומה. ברוכים הבאים להרצאה איך נראה טיפול EMDR. ההרצאה הזו היא חלק משלוש הרצאות. אם אתם רוצים להבין את היסודות התיאורטיים של EMDR או את מצב המחקר ב-EMDR, אתם מוזמנים לחפש אותם בגוגל או באתר קליניק 21. יש בישראל כל מיני שיטות אלטרנטיביות שמציעות תנועות עיניים ומתחילות באותיות EM, Eye Movement. חלקן אפילו יכולות לעזור לחלק מהאנשים. אבל שני דברים. רק EMDR נלמד על ידי מטפלים מוסמכים עם תואר שני בבריאות הנפש שמחויבים לאתיקה מקצועית על כל המשתמע מזה. יותר מזה, עבור חלק מהאנשים עם מעט משאבים חיוביים והרבה טראומות, שימוש בטיפול עם תנועות עיניים ללא הבנה פסיכולוגית רחבה עשוי להיות מציף ומסוכן. לכן ההרצאה הנוכחית היא לא תחליף לטיפול או ייעוץ מקצועי. אם יש לכם קושי נפשי ואתם מעוניינים בטיפול EMDR, חשוב לפנות למטפל או מטפלת שלמדו EMDR בצורה מסודרת. בירושלים במכון קליניק 21, ובכל הארץ חפשו באלפון EMDR ישראל. נעבור עכשיו לזכור את השלבים המרכזיים בטיפול EMDR. השלב הראשון בכל טיפול פסיכולוגי הוא אבחון סיבת הפנייה והיכרות עם הפונה. מי האדם, מה מביא אותו או אותה לטיפול. אני מזכיר כאן מתוך הרצאת המבוא התיאורטית שלי על EMDR את ההבנה הבסיסית על תהליכי ההחלמה הנפשית. מנקודת המבט של EMDR ישנם שלושה גורמי השפעה שעשויים להשפיע עלינו באופן חיובי או שלילי, כתלות בנסיבות החיים. גנטיקה או גורמי אישיות מולדים, קשרים מוקדמים במשפחה, מה שאנחנו קוראים לו התקשרות, ואירועי חיים ממוקדים, שליליים או חיוביים. ההחלמה מתרחשת ברמה הפסיכולוגית באמצעות שילוב הטראומה בתוך סך המשאבים החיוביים. לדוגמה, רכב כמעט ומתנגש בי בכביש. בסיום של האירוע הטראומטי, מערכת הריפוי הנפשית תופעל, ואני אהיה מסוגל לחזור לשגרה נפשית. לכן, בשלב השני, לאחר ששמענו את סיבת הפנייה לטיפול והרקע הכללי של הפונה, נבדוק מה סך המשאבים החיוביים, חוסן אישיותי מולד, חוויות חיים משפחתיות מוקדמות, אירועי חיים חיוביים. ועכשיו אני אזמין אתכם לתרגיל. נסו להיזכר בחוויה או זיכרון חיוביים מהחיים שלכם. קשר אנושי נעים, הישג שגורם לכם לתחושה טובה, אולי זה פשוט רגע קטן ונעים של החיים. הליכה שגרתית ברחוב שבה הרגשתם בסדר. נסו להעמיק מעט בתחושה. במידה וחוויתם תחושה חיובית כלשהי, זהו סימן למשאבים שלכם. במידה והתקשיתם, ייתכן שאתם צריכים קצת יותר עזרה מקצועית. לכולנו יש משאבים חיוביים, אבל לפעמים אנחנו מתקשים לחוות אותם. בשלב הבא אנחנו ננסה לאתר את הגורמים השליליים שמביאים למצוקה הנפשית. גנטיקה, קשרים מוקדמים בילדות ואירועי חיים שליליים. נניח לרגע בצד את הגורמים הגנטיים ונתמקד באיתור אירועי חיים שליליים שמביאים לסימפטומים הנוכחיים. שימו לב, ב-EMDR אנחנו בודקים את מידת העוצמה הרגשית שבה אירוע שלילי או טראומה מהעבר מורגשים בהווה. בסופו של יום מרבית האירועים השליליים שאנחנו חווים עוברים תהליכי עיבוד טבעי ואינם מפריעים לנו לאורך זמן. לכן נרצה לבדוק מהם האירועים השליליים מהעבר שעדיין פעילים רגשית בהווה, וגם עד כמה אנחנו משערים שהם קשורים לסימפטומים. לדוגמה, אדם מגיע עם סימפטומים של חרדת נהיגה. אנחנו יכולים בתהליך הערכה לזהות שני אירועים שיכולים להיות רלוונטיים. הוא מתאר לנו אירוע טראומטי, אתם יכולים לראות אותו כאן מצד ימין, של תאונה לפני שנה, שהזיכרון הזה עדיין מאוד מפריע לו בהווה. לעומת זאת הוא מתאר שהייתה לו תאונה לפני 20 שנה. הזיכרון הפריע בשבוע הראשון אחרי התאונה, אבל הוא כבר לא מפריע אחרי 20 שנה. לכן בתהליכי העיבוד ככל הנראה אנחנו נתמקד רק באירוע האחרון. האירוע שהיה בעבר ככל הנראה כבר לא רלוונטי, ועבר ככל הנראה תהליכי עיבוד. אני אומר את זה בהסתייגות, כי לפעמים ישנם גם תהליכי הדחקה כאלו ואחרים, שגורמים לנו להרגיש כאילו האירוע לא רלוונטי, בזמן שבפועל הוא עדיין רלוונטי. בגלל המיקוד של ההרצאה, אני אזמין את מי שירצה לעצור ולקרוא את הטבלה שיש בשקף הזה בפירוט, ואני אתייחס בהרצאה הזו רק לחלק מהטבלה.
שימו לב שהשורות שצבועות בירוק, גנטיקה וטראומות ממוקדות, מייצגות טיפולים שהם בדרך כלל קצרים וממוקדים. השורה האמצעית שצבועה בכתום מייצגת טראומות מתמשכות בילדות, שהם בדרך כלל יתבטאו גם בסימפטומים מורכבים יותר, וטיפולים שבדרך כלל יהיו ארוכים משמעותית וידרשו מומחיות טיפולית ספציפית. כמובן, בחלק מהמקרים יש שילוב של גורמים, לדוגמה טראומות מוקדמות מתמשכות בילדות וטראומה ממוקדת בבגרות. משך טיפול EMDR תלוי מאוד במערכת המשאבים החיוביים מצד אחד, ומצד שני בהיקף הטראומות שהאדם עבר לאורך חייו ובמאפיינים של הטראומות. ככל שישנם יותר משאבים חיוביים והיקף הטראומות קטן, משך הטיפול יהיה קצר יותר. בחלק מהמקרים גם מפגש יחיד או מספר מפגשים בודדים יספיקו כדי להגיע לתוצאות הטיפול ולסיים את הטיפול. כן, כל מטפל EMDR כבר פגש טיפול שהסתיים לאחר שעה או מספר שעות בודדות. בסיום ההרצאה תוכלו לראות הדגמה של תהליך טיפולי מהיר שמתרחש בתוך פחות משעה. בשלב השלישי אנחנו נרצה לבדוק את חלון הסבילות הרגשי. חלון הסבילות הרגשי הוא מושג פסיכולוגי עכשווי שמתאר מצב נפשי שבו אנחנו מסוגלים לאבד מידע רגשי באופן אופטימלי. חלון הסבילות חשוב מאוד לתהליך ה-EMDR, כי זה המצב שבו מערכת ההחלמה העצמית או טיפול EMDR פועלים. המטפל או המטפלת יבדקו אם אתם נמצאים בחלון הסבילות הרגשי. בחלק מהמקרים יש צורך בהרחבת חלון הסבילות כדי לאפשר עיבוד של הזיכרון הטראומטי. זה במיוחד חשוב במטופלים עם טראומות חיים מוקדמות ומתמשכות בילדות. התהליך של הרחבת חלון הסבילות הוא תהליך מורכב, ולעיתים נדרשים חודשים ארוכים כדי שניתן יהיה להתקדם לתהליך עיבוד יעיל ובטוח ב-EMDR. הערכה וזיהוי הטראומות והמשאבים יכולות להימשך כחצי שעה עד כשעתיים, תלוי בהיקף המשאבים החיוביים מצד אחד, ומצד שני בהיקף החוויות הטראומטיות שעדיין פעילות בהווה. בחלק מהמקרים הזיהוי של הטראומות ממש פשוט. לדוגמה, תגובה פוסט-טראומטית עם אירוע יחיד, כמו מטופלת מתפקדת שמגיעה במצוקה נפשית חודשיים אחרי לידה טראומטית. בחלק מהמקרים זה מורכב יותר לזיהוי, גם בגלל תהליכי הדחקה פסיכולוגיים וגם בגלל מצבים של טראומות מרובות. בהנחה שישנם משאבים חיוביים וחלון סבילות רגשית תקין, בשלב השלישי של הטיפול אנחנו נבחר את הזיכרון הטראומטי שאיתו נרצה להתחיל את העיבוד. בהרצאת המבוא הרחבנו על העיקרון לפיו אנחנו מתקיימים פיזית בהווה, אבל התודעה שלנו מתקיימת על פני שלושת ממדי הזמן: זיכרונות של העבר, חוויות בהווה, ותסריטים ומחשבות עתידיות. בואו נבחן את זה בדוגמה. מטופלת בת 30 עם חרדה שהחלה אחרי תאונת דרכים. בתהליך הערכה זיהינו שיש לה משאבים חיוביים, אבל גם מספר טראומות חיים שעדיין מפריעות לה בהווה. אנחנו נרצה לעשות עיבוד EMDR לכולם. בואו נראה את זה רגע עם כיוון השעון. אז יש לנו את האירוע האחרון בגיל 30, בערך בשעה 12, מעורבות בתאונת דרכים שבה היא כמעט נהרגה. בתהליך הערכה אנחנו מזהים שיש לה אירועים שהם עדיין פעילים למרות שעברו הרבה שנים מאז. יש לה זיכרון מלפני יותר מ-20 שנה של חרם שהיא עברה בכיתה ג' והוא עדיין מפריע לה הזיכרון הזה. היא מתארת גם שבגיל 9 אימא שלה אושפזה במשך חודשיים עקב דיכאון אחרי לידת אח שלה, ובגיל 25 שכן נהרג בתאונת עבודה. כל הזיכרונות האלו אנחנו מזהים אותם בטכניקות שונות, וכשאנחנו מזהים שהם עדיין פעילים ורלוונטיים לסיבת הפנייה, אנחנו נרצה לעשות להם עיבוד ב-EMDR. אז גם בטיפול אנחנו נעשה עיבוד לשלושת ממדי הזמן, ואנחנו נרצה לעבור מאירועים, טראומות שקרו בעבר. אוקיי? יש לנו כאן את תאונת הדרכים, הטראומה המז'ורית שהיא עברה לפני חודשיים, ויש לנו עוד 3 טראומות מוקדמות בגיל 8, בגיל 9 ובגיל 25. אנחנו נרצה לעשות עיבוד גם לסימפטומים ולטריגרים שיש לנו בהווה. לדוגמה, זיכרונות שלה עם חרדה, קשיי שינה, אולי פלשבקים כאלו ואחרים. זיכרונות שלה נמנעת מנהיגה בחודשיים האחרונים. יכול להיות שנצטרך לעשות גם עיבוד לזיכרונות שלה במצבים של דיכאון. ועיבוד של ייצוגים של תסריטים עתידיים, גם שליליים. לדוגמה, יש לה תחושה שהחיים שלה נגמרו, או פחד שיקרה משהו נורא לאנשים קרובים לה.
ועיבוד חיובי, לדמיין את עצמה מסוגלת לנהוג באופן חופשי גם באזור של התאונה. בדרך כלל סדר העיבוד יהיה כרונולוגי, עבר, הווה, עתיד, אבל יש מצבים שבהם נבחר מסיבות שונות לפעול בסדר שונה. לכן, אם חוויתם אירוע טראומטי שלילי, חשוב לפנות לטיפול פסיכולוגי ולא להישאר עם סימפטומים לאורך זמן. הישארות לאורך זמן עם סימפטומים פסיכולוגיים מייצרת עוד זיכרונות שליליים של הסימפטומים והתקבעות של הטראומה. לאחר שבחרנו את הזיכרון הראשון שאיתו נרצה להתחיל לעבוד, נבקש מהמטופלת לאפיין את הזיכרון לפי 4 ערוצי הקלט: הערוץ החזותי, הערוץ הקוגניטיבי, הערוץ הרגשי והערוץ הגופני-חושי. למי שירצה להרחיב על 4 ערוצי הקלט, אתם מוזמנים לצפות בהרצאה שלי על האישיות מנקודת המבט של EMDR. לדוגמה, אני אזמין את המטופלת לבחור את התמונה הכי קשה או הכי מייצגת של תאונת הדרכים. תמונה של הרכב במהלך תאונת הדרכים, זו התמונה שהיא בחרה, מחשבה שעולה לה, מחשבה שלילית, אני בסכנה, רגש, פחד ותחושת גוף, צמרמורת. לאחר מכן אנחנו נבצע גירוי גופני דו-צדדי. במקרה הזה תנועות עיניים למשך כדקה. ובכל פעם אני אזמין את המטופלת לבדוק את החוויה המיידית, או במילים של EMDR נשאל אותה, למה את שמה לב עכשיו? החוויה נעה באופן אסוציאטיבי טבעי ומכוון החלמה בין ערוצי הזיכרון השונים של הטראומה, לכיוון המשאבים והחוויה החיובית בהווה. יכולים לראות את זה כאן, את התנועה הזאתי, בערוץ הקוגניטיבי, הערוץ הרגשי והערוץ הגופני-חושי. החוויה יכולה גם לנוע באופן ספונטני בין ערוצי הזיכרון השונים, לדוגמה ממחשבה, אני בסכנה, לתחושת גוף, מחנק בגרון. החוויה יכולה גם לנוע באופן ספונטני בין הזיכרונות השונים. כך אנחנו מפעילים באופן מלאכותי וממוקד את מערכת הריפוי העצמי שלא הצליחה לפעול בזמן אמת. בסופו של דבר התהליך נע בין ערוצי הזיכרון, הטראומות השונות ובתנועה לכיוון החלמה בין הטראומות למשאבים. פעמים רבות עד שהטראומה הופכת בסופו של תהליך לחלק מהמשאבים. מנקודת מבט אחרת אנחנו רואים את התנועה כמתקיימת בין הזיכרון הטראומטי להווה הבטוח. עבור רוב האנשים זו תנועה טבעית ומהירה של החלמה. בגלל האופי הטבעי של התהליך, אחד החידושים ב-EMDR הוא שניתן לעבוד על זיכרונות טראומטיים או שליליים, גם ללא שיתוף המטפל או המטפלת בתוכן האירוע. זה במיוחד רלוונטי לזיכרונות שמייצרים תחושות מבוכה, בושה או אשמה עצמית. התהליך הטיפולי שמתרחש כאן הוא כפול. הפחתה של המצוקה והסימפטומים הנגרמים כתוצאה מהטראומה, זו מייצג האות D ב-EMDR, desensitization, מייצגת את התהליך הזה של ההקהיה הרגשית של המצוקה. ובנוסף יש לנו תהליך של שילוב הטראומה לתוך מערכת המשאבים באופן שמייצר תהליך העצמה עמוק, מה שאנחנו קוראים לו באנגלית reprocessing ובעברית עיבוד מחודש. לסיום אני רוצה להזמין אתכם בחום לצפות בסרטון הדגמה של טיפול EMDR אמיתי. למי שמעוניינים בכתוביות EMDR בעברית ביוטיוב, שימו לב לסרטון ההנחיות הבא. סרטון ההדגמה מציג תהליך EMDR עם אישה מבוגרת על אירוע טראומטי של טביעה בילדות וחרדה שלה כמבוגרת סביב שחייה במים עמוקים. שימו לב לתחילת העבודה, זיהוי ותרגול משאבים חיוביים, ורק לאחריהם עיבוד הטראומה. שימו לב גם בשלב עיבוד הטראומה עד כמה התערבויות של המטפלת מינימליות. בסופו של יום, במטופלים עם משאבי החלמה, EMDR הוא תהליך החלמה עצמית, מהיר, עם הכוונה מינימלית של המטפל או המטפלת. המטפלת בסרטון, אגב, ג'יימי מאריץ', מטפלת אמריקאית מומחית ומרצה בכירה ב-EMDR. אם אתם מחפשים טיפול EMDR בירושלים או באונליין, אתם מוזמנים לפנות אלינו למכון קליניק 21. בשאר הארץ חפשו באלפון עמותת EMDR ישראל. EMDR, אתם מוזמנים לשתף ולהפיץ. תודה על ההקשבה, וניפגש בהרצאות הבאות.